שבת. הוא בן אדם שתמיד מחלל שבת. בן אדם שידוע, הוא לא אכפת לו בכלל, כלום. לא מדובר על תינוק שנשבע, כי זה באמת אולי היום הדין הזה לא כל כך שייך, כי כל אחד היום זה לא בגללו שומר שבת, לא בגלל שהוא ביודעין ובמתכוון, הוא לא שומר שבת, אלא בגלל שהוא תינוק שנשבע. אבל בוא נאמר שבן אדם היה ידוע ולא אכפת לו מאף אחד, בפרסיה מחלל שבת. אז דנים הראשונים, שאדם כזה, יש כאלה שרוצה לא להציל אותו. אבל לא להרוג אותו. אבל להתעלם ממנו. יש כאלה שפסקו עד כדי כך שאם הוא מת לא ישמור שבת, אז למה אני חלל שבת? כדי שאדם יחלל שבת? אני מחלל שבת כדי שאחר כך הוא יחלל שבת? אז לא. אבל לא להרוג אותו. לא לעבור משמע, אתה יודע מה? הנה אני רואה שהוא יכול לצאת, עכשיו יש איזה סולם, תורידו את הסולם, יעבור. לא נגיד, זה עד כאן, לא אמור. הוא לא יכול לחזור בתשובה? יכול לחזור בתשובה. אבל בינתיים אני מחזיק את האדם כמו שהוא, לא כמו שאיננו. אם אני לא יודע לחלל את השבת, כל אחד בחזקת כשר. אם אני יודע שהוא ככה, הוא חזקה שהוא לא כשר. רואים שהוא לא כשר, זה לא שנסמוך על זה שאולי יחזור בתשובה. זה עניין אחר. קודם כל אני לא יכול לדון על לא נביא, אני מדן על מה שיש פה. פה אני לא אחלל שבת כדי שבת. טוב, כל זה תיאורטי. מה שאני רציתי לומר בזה שלעשות מעשה הרע זה בשום פנים. כשאני אומר ואתה לך כמוך קודם כל זה אני, זה רק כאשר אני לא עושה מעשה שיזיק לשני. אני רק מציל את עצמי. השני הוא ינזק מזה באופן מקיף, בעקיפין, לא באופן ישיר. זה בסדר, על פי ההלכה. אבל לא להזיק לשני, זה בכל אופן, בכל מקרה זה אסור. לא יכול להזיק לו. לא לקחת לו כדי להציל את עצמי, זה אני לא יכול. או להרוג את השני, כי אם לא, הגוי ירוג אותי. לא, זה לא. ויש עוד כמה וכמה סוגיות בגמרא שדנים בנושאים כאלה, על גויים שבאים ועושים מצור לעיר, ואומרים, תנו לי את זאתי או זה, ואנחנו נשאיר אתכם, אם לא נהרוג את כולם. ואסור לתת לו. כי זה מעשה, זה ממש מעשה. טוב, בכל אופן, מה שאנחנו רואים כאן, והנקודה שהעברנו היום, שעם ישראל הם למעשה, נראה אחר כך נתנתח את זה יותר ויותר, אבל עם ישראל הם למעשה גוף אחד. למעשה כל יהודי, אפילו זה שבפנסילבניה שאני לא מכיר אותו ולא ראיתי אותו, הוא לא יותר קרוב אליי מאבא שלי במקור. לא יותר קרוב אליי מאני במקור. במקור אנחנו כולנו דבר אחד. כולנו אחד קשור לשני וכולנו אוהבים אחד את השני. זה שבהשתלשלות העולמות ירדנו למטה, התלבשנו בגופים שונים אחד מהשני, זה לא עדיין עושה אותנו שהם אחד כבר יאכל את השני, זה אותה מהות, המהות הם יהודים. היהודים שבמקור שלהם הם דבר אחד. אם הוא אדם טוב בחיצוניות, אדם רע בחיצוניות, אדם בסדר, אדם לא בסדר, איש, אישה, ילד, גדול, זקן, כולנו דבר אחד. ולא משנה עכשיו החיצוניות של הגוף, או גם המדרגה של הנשמה, נשמה גבוהה, נשמה נמוכה, נשמה חשובה, לא משנה עכשיו. כל אחד הוא דבר אחד. זה הדבר הזה, קודם כל צריך להיכנס למודעות של היהודי. הוא לא יותר טוב ממני, הוא לא יותר פחות טוב ממני, הוא לא מישהו אחר בכלל. הוא חלק הבורא שיש בתוכו, וחלק הבורא שיש בתוכו. הבורא הוא דבר אחד, וממילא אנחנו דבר אחד. כולנו. טוב.